נשים בשריון. עד לא מזמן זה היה צמד מילים שפתח כל כותרת בעיתונים ועורר את האינטריגות בחברה הישראלית. פמיניזם, שוביניזם, מיקומן של הנשים בחברה, הגברים, מאיפה זה נובע? לאן לוקחים את השיח הזה? איך מקיימים אותו מתוך מקום מכבד ומעצים ולא מתוך מקום משפיל? פגשנו את הרב שמואל אליהו לשיחה על הנושא הזה בדיוק. כל מי שעיניו בראשו, רואה שעובר משהו על העם. לטוב, לרע, לאן שהרב יבחר לכוון את הדברים. ותמיד כשאני מסתכל על המציאות הזאת של... שקורה פה משהו, אי אפשר להתעלם, תמיד אני נזכר במשפט שאני לא יודע אם הוא מנחם אותי או לא, אבל בעקבתא דמשיחא חוצפה ישגה. וכאילו תמיד בא לי לשאול את השאלה... למה? למה? כאילו, זה לא יכול לבוא בטוב? תמיד, תמיד חייב לבוא איתנו עם איזה קושי מסוים? אתה יודע שזה, הפסוק הזה, הממרה הזאת, היא חלק ממשנה שלמה בסוף מסכת סוטה, שיש שם ערימה של דברים כאלה. בן קם באביו, בת קמה באימה, קלה בחמותה, יראה החטא ימאסו, פני הדור כפני הכלב, בית אבד יהיה לזנות, חוכמת סופרים תשרח. והאמת תהיה נהדרת. מזל שאנחנו זוכרים רק את הסוף. כן. וואו. וזה גמרא מופיע בשני מקומות, וחכמים בונים את זה על, על, על נבואות. זאת אומרת, זה לא סתם חכמים דרשו את זה, זה פסוקים מפורשים. שהגאולה מתחילה באיזה, מה שנראה כמו נפילה. יש לזה הסבר. האמת שאנחנו חווים את זה בדורנו. כאילו, אתה מרגיש לפעמים, אז כל התהליך שאנחנו נמצאים עכשיו בארץ ישראל, התחיל בגזירת פאות וכו'. אתה הולך ל-70 שנה כאילו אחורה. אבל יותר מ-70 שנה אחורה, תדעך אפילו... כל המאה הקודמת בעולם, בכל העולם, לא רק בארץ, הייתה מאה של מרידה גדולה, של זרקות כל הדתות, כולל היהדות. אני זוכר את הימים שבהם בארץ היה אסור לומר ברוך השם. בוא נאמר אליהם, כן, את המשכבות נמוכות, אבל שרים וזה לא אמרו בחיים ברוך השם, עד שבא בגין. זאת אומרת, זה לא, זה שיח שהיה, מעצמת הכפירה, רוסיה הייתה אז מעצמת על, שנלחמה בכל מה שקשור לדעת, וזה לא, לא הייתה יחידה, זה היה גוש מדינות וכבשין, וזה חלחל גם בעולם כולו, כל האמירות האלה. איך זה שייך לגאולה? אבל יש איזה תהליך מופלא. אומר אותו, כתוב האמת, אבל כתוב, מי שמסביר אותו ככה במילים, מגדיר את זה במילים, זה אבן עזרא. אומר, כשבני ישראל יצאו ממצרים, אז הוא אומר, איך זה שהם לא נלחמו במצרים? הם 600 אלף, מאחוריהם 600 רכב ברזל, אחד על אלף. תסתובבו אחורה, כל אחד ירים אבן, זרוק, גמרת את הסיפור. והתשובה, הוא אומר, הם יצאו עם נפש שפלה, נפש של עבדים. הם לא מסוגלים. לכן אומר להם השם, השם אליכם לכם ואתם תחרישון. לא צריך, אל תעשו כלום. לא נחם לוקים דרך ארץ פלישתים. אתם לא מסוגלים אליכם. אני יודע, אתם נפש עבדים. אני צריך קודם כל להפוך אתכם לנפש גבוהה. זאת גם אולי אותה תשובה לאלה שטענו, למה יהודים לא התקוממו בשואה, למה זה לא הדבר? בדיוק. אחרי 1900 שנה בגולה, קצת קשה נכון. לזקוף קומה. אז התהליך ראשון הוא קודם כל שחרור. אתה, אדם משתחרר, אתה לא עבד. ואז הם רוכשים נפש גבוהה. אבל נפש גבוהה זה, כמו שכולנו יודעים, חלק ממידותיו של בלעם. יש לזה הרבה סכנה בנפש גבוהה. כשעם ישראל משתחרר וזוקף את הגב שלו, אז הוא עושה עגל, נתנה ראש, כל מיני נתן ועבירה ניצבים. זה גורם מרידות, התמודדות לא,
לא קלה עם משה, כל 40 שנה במדבר. כי זה גאווה או כי... כי אין עליי עול, וזה הופך את החירות להפקרות לפעמים. אבל בלי, אז כתוב שכשמשה רבנו בא לקדוש ברוך הוא, אחרי חטא עגל אומר לו, ריבונו של עולם, אתה השם. מה, כאילו, איך הפלת את זה עליי? אז הוא אומר, כתוב, כסף הרבית עליהם וזהב עשו לבעל. אתה, ריבונו של עולם, נתת להם עבדים, כן? ערימות של כסף וזהב, נתת להם את הבגדים של המצרים, נכון? בא עבד, לובש בגד של מלך, כן? יש לו תיק פה זהב, תיק פה כסף, תחשוב מה יהיה. ומה זה מביא בן אדם? שבחיים לא ראה שקל בכיס. פתאום זכה דעתו, פתאום עושה שטויות. אומר לה, קדוש ברוך הוא, אתה הבאת עם זהב הכסף, הם לא בנויים לזה, עשו העגל. אז אתה למעשה אומר שחלק מתהליך הגאולה זה שפע? בוא, זה אני אומר, כל הנביאים מדברים על זה. אז אנחנו צריכים לשמוח מהשפע או להיות מבואסים מהשפע? אלוקים אומר, אני קודם כל, אין מצב שעם ישראל ייכנס לארץ ישראל בנפש שפלה. אני צריך אותו בנפש גבוהה ומתוקנת. אבל התהליך הוא שכשהוא אומר, אני קודם כל נותן להם כסף וזהב. ככה אני מעצים אותם. נותן להם כוחות, נותן להם עוצמות. למרות שחלק מתהליך העצמה, זה שהם בועטים ועושים שטויות. אבל בסוף, כך יקום דוד המלך. כך הוא הולך אותך גם במיות. אז לכן זה מה שקרה לעם ישראל, ביציאת מצרים. השם הרבה להם כסף וזהב. הם עשו עגל. משה אמר כשהוא, אתה השם. הם לא בנויים לזה. זה כמו שתיתן למישהו שלא רגיל, לזכות בפייס, אתה יודע מה קורה. רוב אלה שבאו מהשפטות, זכו במיליון דולר, עשו שטויות. נכון? אבל מה אומר כשהוא, אני חייב להעצים אותם. רק כך אפשר להקים את בית המקדש. כך אפשר להקים את ירושלים. לשפלות קיצונית צריך זקיפת קומה קיצונית, כן. או משהו כזה. זקיפת הקומה מטבעה גורמת שטויות, בן קם באביב, בת קם באמא, קלה בחמותה, בועטים חוכמת ספרום סיסרח, ואחר כך זה מתאזן לעוצמה בלי קלקול. אז איפה אנחנו היום? התהליך הראשון, הרב קלישר כותב, שהתהליך של הגאולה מתחיל בזה שעם ישראל משתחרר, לא עם ישראל, העולם משתחרר. שחרור מעבדים, וקראתם דרור בארץ לכל יושביה. כל העולם עובד על שחרור, כן? שחרור מהמלכויות שמלכו עליו, כן? חלק מתהליך השחרור זה גם בעיטה, כמו שחכמנו אמרו, בעיטה גם בחוכמת סופרים תשרח. אל תגיד לי מה לעשות. אני לבד מחליט. אתה לא תגיד לי. בן קם באביב, בת קם באמא. סוג של מרידה כזאת, שמי שראה אותה בהתחלה, יכול להתייאש, להתמוטט. אולי אבא צריך לשנות תקליט. מה שאתה אומר, אתה אומר כאילו הרבנים, סליחה שאני לוקח את זה למקום הזה, אבל בתוך עמי אני חי, הרבנים אומרים א', ב', ג', קיבלו את זה במשך 50-60 שנה, פתאום בעשור האחרון יש חוצפנים שמתקומים כנגד רבנים, כנגד גישות, ומה שאתה אומר, בסדר, זה יעבור להם, הרבנים צריכים להמשיך להגיד את מה שהם אומרים. אולי הרבנים צריכים להתקן תקליט? אם אתה רואה את התהליך בטווח קצר, אתה יכול לומר את המשפט הזה. אם אתה רואה את כל התהליך, אז אתה לא נבהל. וזה מה שקרה למשה, הוא לא נבהל. הוא לא נבהל שהוא רואה את התהליך, כי הוא מבין את, יש לו רוחב מבט, שהוא מבין שזה תהליך. זה כמו שבתור אבא, יש איזה גיל שהבן שלך אומר לך, לא. כל מה שתגיד לו, גיד לך, לא. כן? למה? אתה אומר, סוף סוף הילד גודל. כן? זה אפילו, לא רק שהוא קטן, גם כשהוא גודל. יש שלב של נערות, כן? שהוא מתנער. הוא קצת מרידה מסוימת. מהלוקים בטעות עשה את גיל הנערות? לא. זה חלק מתהליך שבו אדם מייצב את הנשמה שלו, מביא אותה לידי ביטוי, אז הוא קודם כל מתנער לרגע מכל מה שהוא קיבל. ואז הוא בחור, הוא בוחר את מה שהוא רוצה, את הבחירה שלו. אותו דבר קורה לעם ישראל. עם ישראל קיבל שחרור, שוויון זכויות קראו לזה, אמנציפציה.
מה הוא עשה עם זה? היה התבוללות. היה אפילו אנשים ש... כן. קראתי בדיוק לא מזמן שבצרפת, בעקבות האמנסיפציה, ממש לא מזמן, יצא לי להתקל בזה, שאחד מההוגים הגדולים בצרפת כתב שנערות צרפת לנו עם אחי דקל, וכאילו כבר אין צורך אפילו בארץ ישראל, אז הוא ממש טוב פה. כאילו, אל תייחלו לארץ ישראל, זה מיותר. וזה באמת מתאר את מה שאתה, כאילו, אתה בועט בהכל, בגלל שכאילו זקפת קומה. בדיוק. את המשפטים שאתה אומר על צרפת, אמרו יהודי גרמניה, אנחנו גרמנים לדעת משה, תרבות גרמניה, תרבות שלנו. צריך להבין שהחלק מה שדיברת, שאל ככה בשתי מילים על הפמיניזם, הוא גם באותו מקום. השתחרר. וזה לא, כאילו, זה לא דבר, בת בימה, קלה בחמותה, זה גם, גם המרידה של אנשים, שהם רוצות, גם כן, קראתם דרור, גם אני רוצה דרור, לא רוצה שיהיה לי בעל. זאת אומרת, אתה מקשר את זה למרד ולא לכוחות נפש שרוצים לפרוץ. לא, ודאי כן. כתוב, בימים תקראי לי אישי ולא תקראי לי עוד בעלי. מה פרוש אישי ולא בעלי? ההפטרה שלי בשבת חתן. כן. כך מסתיימת. ואין לי שכת שוקתך והוא ימשול בך. זאת כללה. זו כללה. שלא צריך, לא צריך, אף אחד לא מייחל לה. אנחנו משתחררים מהכללה, כמו שנוח, הוא מתקן את העולם מהאדמה אשר הררה השם בחטא אדם הראשון. יש תהליך של תיקון העולם, עד הקומביין ולא יודע מה, והטפטפות, כן? שלא בזה התפך את אוכל לחם. ממשיכים את המהלך של נוח. זה דבר שגם פה מהלך שלם, שתהיה אשת חיל עטרת בעלה. כן. שתהיה כמו כתר לראשו. כן. זה התהליך. זה התהליך שמחטא אדם הראשון ועד ימות המשיח. זאת אומרת, העצמאות הזאת, שאנחנו רואים אותם לצורך העניין בקרב נשים, שדורשות אותם, שדורשות לפתח איכויות מסוימות, אתה אומר, זה חלק מתהליך שלם של... שיש לו פרי וקליפה. תודה על ההשלמה, לא הייתי ממשיך את זה ככה, אוקיי? חלק מתהליך, שבתהליך הזה יש פרי ויש קליפה. הפרי, זה אומר, תעצימי את המקום שלך, ואל תתחפשי לגבר. תעצימי את המקום שלך, ואל תתחפשי לגבר. מה זה תחפושת? לא, כי היא חושבת שאם אני אישה, אז אני נחותה. אז אם אני רוצה להצליח, אני צריכה להיות גבר. כאילו, יש פה איזה סולם גברי, ואני, כדי להצליח, צריכה להתקדם בו. בדיוק. בעוד הרב אומר, לא, יש סולם משלך, תחשפי אותו. בדיוק. תעצימי את האישיות שלך. ואם את מעצימה את האישיות שלך, האישיות שלך יכולה להביא גאולה לעולם. כי מי שהוציא את ישראל ממצרים, זה לא העוצמה הגברית, אלא העוצמה הנשית. שהם היה להם כוח, מי שהוציא את רבי עקיבא מהמקום שלו, מהיותו עקיבא, זה העוצמה הנשית. אז אני אשאל שאלה קשה. הרב היה שריונר. Mm-hmm. אני צודק בהיסטוריה? אכן, כן. איפה דרך אגב? באיזה חטיבה? 9. אני גם הייתי שריונר דרך אגב, הייתי ב-401. ואני מודה שהשיח הזה של נשים בטנקים הוא משהו שהוא... קצת הזוי. אני הייתי מפקד טנק, אני יודע שזה... לא הייתי מתקשה לתפקד עם צוות כזה. אבל בתוך משל הסולם הגברי והנשי, זה סולם גברי או שאולי זה חלק מעדכון התקליט שאנחנו צריכים לעשות? מכיוון שאנחנו לא מעצימים מספיק את האישה, אז היא חושבת שבשביל להעצים היא צריכה להיות גבר. ללבוש מכנסיים, לצורך העניין. כן? להתחזות לגבר. אולי לדבר כמו גבר. וצריך לומר לה, גברת, יש בך עוצמות לא פחות מהגברים. כן? לא לכם חכמנו אמרו, נשים קיבלו תורה לפני הגברים. זה לא משהו כאילו זמני, זה משהו פנימי, יש להם משהו בנפש יותר חזק. עזרת נשים בבית מקדש הייתה יותר גדולה מעזרת הגברים. לא לחינם, זה לא עניין של מקום, זה גם עניין של מקום רוחני. כשבני ישראל רצו לתת ראש ולחזור למצרים, זכרנו, זכרים, כן, זכרנו את הדגה שלנו אוכל במצרים, הם אמרו, לא, אנחנו רוצות קדימה, נקבע שכרך עלינו ביתנה, הם רוצות את ארץ ישראל, הם מושכות את כולם לארץ ישראל. זאת אומרת, הם, יש להם, זה תכונה אמאית. אתה יודע? מזכיר לך משהו. באיזה גיל הילדים שלך? 6, 3.5 שנה. אז בוא נלך על החצי שנה, בסדר? אני איתך. כשאשתך מחזיקה את החצי שנה ביד, היא אומרת, איזה גאון, איזה חכם, איזה יפה. אני אובייקטיבית, נכון? ואתה מסתכל, אתה אומר, מה היא אומרת?
לא נעים לי לבאס אותה. אבל מה, היא משקרת? הרי אמא בריאה ככה מדברת, נכון? למה? היא, יש לה כוח אמאי שרואה את הפוטנציאל. אז היא לא, בלי האמא הזאת, הוא לא יגדל הילד. הוא לא יממש אפילו את הפוטנציאל. הוא לא יממש את הפוטנציאל שלו. יש לה כוח טבעי כזה, שהיא רואה את העתיד. והיא רואה אמת. רחל רואה את עקיבא, היא רואה את רבי עקיבא. אבא שלום עולם, זה בו, זה בו ועם הארץ. היא אומרת לו, אתה לא רואה את רבי עקיבא? הם לא מתקשרים בכלל. אנשים במצרים אומרות, אתה לא רואה את הגאולה, אבל לכן טופים. הוא אומר, מה את מדברת? פרעה. אז אולי זאת בכלל התרסה שלמה, שאתה למעשה נותן פה זכות גדולה על עם ישראל, בפרט על נשות ישראל. אתה אומר, יש פה מקום אמיתי שממנו אתם צועקות, הוא רק מקבל לבוש לא נכון. לגמרי. אז אני מחזיר את הכדור אליכם. אז תאירו את האור הזה, תאירו את האור שהוא כרגע חשוך. זאת אומרת, אני אגיד מה אני בא בתביעה. יש פה אנשים שאומרות, אני רוצה לבוא לידי ביטוי. וואלה, צודקות לגמרי. אז תעזור לי לבוא לידי ביטוי. אז אני אספר לך. תצמיחו עולם רבניות, מדריכות, נשות רוח. אבל הכל מתקיים כנראה, בעיניהם, במודל גברי. אתה צודק לגמרי. אני חושב שהאמירה שאתה אומר היא אמיתית ונכונה. אני אמרתי, אנחנו בכל אופן פה, בצפת, אשתי הקימה מדרשה לבנות. זאת אומרת, לקחה מדרשה שכבר הייתה קיימת, נתנה לה עוצמה, ברוח הדברים שאתה אומר. ברוח של עוצמה נשית, כדי להעצים את הכוח הנשי שהוא רואה את הנולד. וגם חשוב שזה יעשה על ידי נשים לדעתי, כי באות הנשים, אתה יכול להגיד ממקום נכון, לא נכון, באות ואומרות, הגבר אומר לי איזה כוחות קיימים בי, אני רוצה לשמוע מישהי שמבינה אותי. נכון. מישהי שמזדהה עם המקום שלי, והיא תדבר אליי. אבל אנחנו צריכים להבין שאנחנו בתהליך, שעוד לא הגענו לסיאו, וזה תהליך אגב שקורה בכל הארץ. יש כנסי נשים, אני מגיע לכנסי נשים בירושלים, של אלפי נשים, שבאות כמה ימים בצמאון גדול, לא תגיד רק בירושלים, שזה גם בתל אביב וגם בחיפה, ואתה רואה מדרשות בכל הארץ, שזה לא לימוד נותנים להם מוסר, תהיו וכו', אלא מעצימים את המקום המיוחד שלהם. אני רואה בזה, שמח על כל מקום כזה, שמח מאוד. ואני אומר גם לבנות שלי, ולמידות פה במדרשה, תדעו לכם שבדור הבא זה יהיה פי שתיים, פי שתיים ופי יותר, ואתם תצטרכו להיות אלה שמעצימות. מעצימות את הנשים. מה יהיה פי שתיים ויותר? אתה יכול... יותר פי שתיים צמאון, אנשים ירצו יותר עוצמה, ואם לא ניתן להם את העוצמה הרוחנית הנכונה, אז הם ילכו לבורות להיות לגברים. להיות מנותב, כן. תחפשו לגברים. אנחנו בצפת, פה היה אריזל, רבי חיים ויטל. הוא אומר, דרך, אתה רוצה להבין דברים גדולים? בלי כעס. כאילו, מה זה בלי כעס? אל תשים את עצמך איך זה... אני אתכנן אלוקים איך זה צריך להיות. תקשיב מה אלוקים אומר לך. תקבל. אלוקים הוליך מהלך. מהלך של עצמת כל הבריאה כולה. אתה רואה שזה עוצמה טכנולוגית, עוצמה חברתית. אתה רואה שהעולם הולך ומתעצם, נכון? גם עוצמה אישית. ובעוצמה הזאת לפעמים יש איזו, יש פרי ויש קליפה. הפרי זה העוצמה והקליפה זה חלק שצריך לקלף. בדיוק, החלק שצריך לקלף. ויש פה תהליך שאנחנו צריכים לשמוח בו, לא לכעוס עליו. לשמוח בו ולהצמיח אותו למקום חיובי. כשאתה תצמיח את הפרי, הקליפה מבין לטיפול. אף אחד לא אוכל קליפה, כולם אוכלים פרי. למעשה אתה אומר פה להורים, למחנכים, לכולם במעין משפט, אם זה קורה בדלת אמותיכם, תשמחו. רק תנתבו את זה למקום הנכון. אל תלחצו מזה. ברור. תודה.